אנחנו ברחוב הררי קדם, אחד הרחובות הראשונים בקדומים. משני צדדיו בתים, והבית משמאל הוא הבית של דניאלה וייס, איתה נשוחח. איתי נמצאת גברת דניאלה וייס, מראשוני קדומים, ואותה אשאל שאלות אחדות שממנה נוכל להפיק לקחים לגבי עתידה של קדומים. אתם הגעתם למחנה קדום, משם ביקשו מכם להישאר, וביום אחד בהיר עזבתם את המקום ועליתם לגבעה. איך קרה התהליך הזה? אנחנו עלינו לגבעה הזאת כאן. למעשה המבנה שרואים כאן זה המבנה הראשון שהוקם על ידי חבר'ה מההתיישבות העובדת, חבר'ה מעין ורד, ממושבים כמו רמאון. במקום הזה, לפני 34 שנה, אנחנו חגגנו את ליל הסדר. זה היה ליל הסדר הראשון בשומרון אחרי 2000 שנות. אמנם הייתה התיישבות יהודית בשכם לפני 100 שנה, אבל מבחינת היישוב היהודי המתחדש אחרי ששת הימים, כאן במבנה הזה שאנחנו רואים, היה ליל הסדר הראשון של גרעין אלון מורה, הגרעין הדינמי המוביל של תנועת גוש אמונים, שהייתה מכוחו של הרב צבי יהודה קוק, אחראית על ההתיישבות הפורצת בשומרון. האם זה מקרי של ליל הסדר כמו בחברון? מקרי, הכל מאת השם. ברור שההכנות לליל הסדר היו תמריץ, יצרו אצלנו התלהבות מאוד גדולה. ואנחנו הגענו, חגגנו את הסדר כשהקירות מוכנים, התקרה מוכנה, אבל הרצפה עוד לא הייתה והיה רק חול, והילדים במהלך הסדר שיחקו בחול כמו בשפת הים. איך הזוגות הצעירים שהיו איתכם הסכימו לא ללכת הביתה לאבא ואמא ולבוא לפה? אני חייבת לציין לשבח את בעלי אמנון, ש... הוא מאוד מאוד זעם על כך כשהוא שמע שהחבר'ה מתכוננים ללכת איש איש לביתו בשפלה, אם לרחובות, אם לירושלים, אם לחיפה, ושכל אחד יהיה עם המשפחה שלו. ואז אמרנו, במקום שאנחנו נתפזר, להפך שיבואו אלינו. ואכן כאן היו כ-250 איש בליל הסדר הראשון בשומרון לפני 34 שנה. את יכולה לתת תמונה של שכונת הקרוונים, מה זה כלל? שכונת הקרוונים שנבנתה כאן לפני כ-34 שנים, כללה 30 מבנים שהיו פרוסים כאן על המשטח הזה, על הקרטון. כל העצים שאנחנו רואים מסביב לא היו. ואנחנו נכנסנו לגור בקרוונים כשעוד לא היה חיבור לתשתיות. בסופו של דבר הבאנו גנרטור, התחברנו לחשמל לגנרטור. אבל לא היה שירותים, היו שירותים כימיים, כמו שאומרים שלא נדע מצרות, ולא היו מקלחות. עוד השתמשנו במקלחות במחנה קדום תקופה מסוימת. זה היה, לא הייתה צמחייה ולא היו קולות של ציפורים ולא היו חתולים. לימים האנשים אמרו, איך האמנתם שיצמח מזה משהו? החתולים היו חסרים. אם אין חתולים ואין ציפורים, אז אין חיים. זה מזכיר לך משהו מפתח תקווה, לא? כן, כן, שגם פעם, איך אומרים, עד שבא החתול הראשון, עד שבא באות הציפורים, ואכן זה הגיע, אנחנו רואים. טוב, התחלתם בבנייה בקדומים. בנייה מכל הסוגים, מכל המינים, מה היתרון? אני מאוד מאוד מאמינה ביוזמה פרטית. ניסיתי את התפיסה שלי, האמונה שלי, ליישם גם כאן. היה אחד שרצה לבנות מבנה מעץ ואחד מבלוקים. אחד רצה מבנה יותר שטוח, עם גג שטוח, אחד עם גגות רעפים. אני חושבת שהיוזמה הפרטית והגיוון התלהבות של כל אחד ואחד ליישם את הרעיונות של עצמו מאוד תרמו להתפתחות כאן. יש אנשים שמעדיפים את האחידות. אני אישית אהבתי את זה ומאוד דחפתי לכיוון הזה.
לימים הקמנו גם חברה, חברה לפיתוח קדומים, שנתנה דחיפה לכיוון אחר. בבת אחת 100 יחידות דיור, עם המחשבה לבנות 200, ואז זכינו באמת אחר כך לבנות עוד ועוד. לדעתי זה שהייתה גם יוזמה פרטית וגם יוזמה פרטית ציבורית של חברה, של קדומים, מאוד מאוד שכנעה את משרדי הממשלה, את משרד השיכון, לימים משרד התשתיות, כמובן גם את ההסתדרות הציונית, את כל הגופים הממלכתיים והלאומיים והממשלתיים, להאמין שאם אנחנו משקיעים את כספנו שלנו, את יוזמתנו ואת מרצנו, סימן שיש כאן משהו רציני. ממילא גם הממשלה הצטרפה. זה היה תהליך של התערותא דילטטא. בבקשה, איך החלו הניסיונות הראשונים? מי עזר לנו פה? הניסיונות הראשונים בתחום החקלאות, לפני זה עוד משרד הביטחון, כבר בשלב ראשון הקים כאן מפעל שניהל אותו אברהם מינץ, מפעל ששימש לחלקים עבור משרד הביטחון. אחר כך אנחנו יזמנו הקמה של לולים, חממות. ההסתדרות הציונית הציעה לי יום אחד, אליהו אלקלעי זיכרונו לברכה, שעזר לנו הרבה מיטה, ניהל אז את האגף של המרכז של ההסתדרות הציונית, והוא יום אחד טלפן אליי ושאל, דניאלה, אתם רוצים לולים? אמרתי, בבקשה, לולים. אחר כך הקמנו חממות, אחר כך יזמנו הקמה של מטעים, אחר כך בתי מלאכה, גם נגריה, מסגרות, סוגים שונים. היום יש לנו בין קדומים לברון, באזור ברון, בין קדומים לשבי שומרון, 3,500 עצי זית שניטעו על ידי יהודים, ואנחנו מפיקים מהם שמן. אחד מענפי התעסוקה המפורסמים זה גם החינוך, אם זה אוניברסיטה שהתחילה בקדומים ועברה ליריאל והתפתחה שם לקנה מידה גדול, בתי ספר, תיכון שלומדות בו 800 תלמידות, בתי ספר יסודיים, מערך החינוכי של קדומים כולל ישיבות ובתי מדרש מספק תעסוקה למאות אנשים. יש כאן חקלאות, תעשייה, מלאכה, חינוך, בתי מדרש, מגוון, כמחצית מהאוכלוסייה ביישוב מוצאת פרנסה פה במקום עצמו או ביישובים מאוד מאוד קרובים. וגם היום מבחינת התנועה ממקום למקום המצב מאוד מאוד השתפר. איזה ענפים את רואה עוד סיכוי לפיתוח בקדומים? אני חושבת שזה מאוד מאוד מגוון. נשאלת כאן שאלת בסיס, אם אנחנו רוצים להתבסס רק על עבודה יהודית או על שילוב בין עבודה יהודית לעבודה ערבית. אני הייתי מעדיפה שנלך יותר לכיוון של השימוש במוח היהודי, ביוזמה היהודית, שיהיה במקום עמק סיליקון בארצות הברית, שיהיה לא עמק, מרחבים של הייטק כאן, חקלאות וניצול החוכמה היהודית. זה מה שהייתי רוצה. טוב, נסיים בתפילה שגם זה יצליח. בעזרת השם. נעבור לנקודה האחרונה, התיירות בקדומים. קדומים הייתה אתר תיירות, ביקרו במשפלה, בחגים היה פה מלא אנשים, סיירו בכל המקומות, היום בחגים קצת עצוב, ריק, כמעט ריק. מה אפשר לעשות? מה שבאמת פגע, זה היה אינתיפאדה, שיצרה סביב הנושא של השומרון, של יהודה ושומרון, איזשהו אובך של סכנות טרור, ובאמת היו תקופות של סכנות. הסכנה לא חלפה לחלוטין, אבל מציאות של מאות אלפי יהודים כאן בהרי שומרון, בהרי יהודה, יוצרת מצב שהפריפריה החברתית האנושית שמקיפה את המתנחלים, שזה כבר מאות אלפים, זה לא קומץ של יהודים בראש ההר, היום יש אפשרות לפתח מחדש את ענפי התיירות. ואני יודעת ששוקדים על הדבר הזה, לדעתי יש לזה סיכוי, צריך להגדיל את נושא של חדרי נופש, כמו שיש בגליל, ומבחינת אתרים, יש לנו כאן אתרים עתיקים, עוד מתקופת האבות, מצאו כאן מערות מתקופת האבות, מצאו גם מתקופה שומרונית. שומרון בירת מלכי ישראל כאן, ומעל הכל, כאן, מקום הברית, כמתחווי קשת, הר עיבל והר גריזים, מקום בו מזבח יהושע בן נון כאן, מקום בו נהיינו לעם, הכל נמצא כאן, קבר יוסף הצדיק, הר עיבל והר גריזים, הברכה, הכל כאן. שיבואו יהודים, צריך לעבוד על זה, נחדש ימינו כקדם. תודה רבה, דניאלה.